pizza tipo, è una pizza. Fatica molto. Ok. Otto lo. אבל אני לא הוריד אותו בכוונה. כמה שיותר רובוטים יגיעו לאנד גיים, יותר טוב. לא, מה זה בשביל אולי? כנראה רובוט, אחי. אני לא יודע. הוא יערך חזק. רובוט לפעמים הוא יחזק, אחי, מה לעשות? קשה מזון. לא מרגיש שאני מקבל מספיק עזרה ותמיכה. אני לא יודע איפה אתה, אחי. אני פה עם אותו. אותו לא. אני רואה שאתה מסתדר יפה דווקא. כן, אני נאלצתי להשתמש בה כמעט כל הגרפלר. שמע, העיקר... לא, משהו... שמע, אני כרגע נח בשיח. אתה מבין, זה מה שאתה נח. אתה אומר, נבוא אליך, יוני? יאללה, בוא בוא. אני בא אליך, אחי. משתנך, מישהו בא אליי ולחלוטיי. תראה, תראה, אני מאחוריך, תראה, תראה רגע, אני מאחוריך. תמתין רגע, אני... אני בא אליך, תמתין רגע, תמתין. Stay where you are. תחצת את העלה. תן לי פה לקחת, לשדרג לי לזהב. וואי וואי וואי. רגע. מה זה איפה זה? מה זה? אני צריך מיני. זה זרק את הנער. תעשה עליך מיני ובוא חיבור ונעוף מפה כבר. מה זה? אתה יודע שהמני בנהר עושה פי שתיים יותר מהר? באמת? לא יודע, אני ככה יודע. תאכל עוף, חצר לך קצת, כן. רגע אחי, אני חייב להרוג אותו. מרסס. אני אקח אותו. עוד שנייה נגמר לנו הדלק. יש פה אותו אחר. אבל זה אוטו מהיר, אחי. אוטו ספורט. הוא גם לא מצליח בצקני, וזה אוטו בצקני. איפה הלכת?
شارلز جولبرج بتاع ايبل. شمعت يدك يا موزيكا اتلي الكلوم يعني. يلا زي ترمي ده يا موك يعني لو عطيتي لك ناس كده يا موك. احنا بو بابايت بو ده الالف תראה, יש לי מקבצה, אז אנחנו ממש בקרוב נשתמש בו ונעלה על איזה עץ ככה בשביל הכיף. בשביל הפן. בשביל הפן אחי, כן. מקבצה זה ממש טוב. מאוד, או זה בצקני קבוע? כן, בטח. איך? כן, בוקר טוב, זה ככה זה. זה כל הקטע. בגלל מה זה? כן, זה ככה, אחי. אותו נשאר בצקני, once שמת עליו בצק, הוא בצקני לנצח. לדעתי נלך לפה אחי ומשם נתקדם. אנחנו בלואו גאונד. כן, אנחנו גם בצד. אני חושב שזה בסדר. עוד מעט שיהיה איזה... לקראת סוף המשחק נעלה על איזה עץ ככה. שיהיה לגב. ואז תזכור, כדי לרדת מעץ אתה מכוון את עצמך לגזע, ואז אתה כזה מחליק עליו לגזע. לא מקבל פול דמג'י. תשע אנשים, חמש קבוצות, ארבע קבוצות. טוב, אפשר לעבוד כבר על איזה עץ. שאפשר לחכות גם. ארבע קבוצות. ארבע קבוצות וזה, זה... נלך לפה כזה ואז נחכה שיהיה שלוש קבוצות נעלה על עץ. טוב, יאללה, נתחיל להתקדם. כבר הרוגים אחד את השני. יאללה, תהרגו כבר אחד את השני, יאללה. האמת שיש פה גייזר, אפשר לראות על הגייזר.
Ai, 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 ai. טוב, אנחנו נשתמש במקפצה הזו פה, בוא. אני שם את המקפצה, קפוץ, תעלה על איזה עץ, אחי, לא משנה על איזה עץ. ותתכופף ישר כדי שלא יקלטו אותך. זה היה מעורים בי. אז תקפוץ לעץ אחר. אנחנו יודעים, אני פה, אני לא פה. לא, זהו, כנראה שהם יעזבו אותך. מקווה שהם לא ישברו לך את העץ, כי אם נופלים העצים האלה, אתה מתים. אז אני אחזיק את הפאמפ. כן, תחזיק את הפאמפ. יש לך פאמפ, זה טוב, לי אין פאמפ אפילו. כאילו, אני אומר, הפומפה. פומפה, כן, אני יודע. גאפ, לא. זה לא גרפל, זה גרפל גליידר. אחד הטובים, הגרפל גליידר הזה. איפה זה מוצא? יופי, אנחנו גם בזמן הזה, יופי. תשמע, הסיכוי שלהם לראות אותנו ממש שואף לאפס, ממש ממש שואף לאפס. בסדר, בסוף ישרו שתיים, אנחנו נצטרך לראות אליהם. ברור, ברור, אתה תרד אליהם עם הגרפל. אתה פשוט עושה גרפל על העץ שלך. זה פותח לך מצנח ישר. אני אצטרך למצוא את הדרך תוך כדי הזה. את הדרך לגזע. ולאושר. דרך לאושר, כן. נשאר להיות רק שתיים, לגרפל. בסדר, זה מספיק. איפה החרות? זה גיל קטן, על את הארדים. לא דווקא, אחי. בעצים, הם תוך שנייה מוצאים אחד את השני, אבל לדעתי. אם יתחילו לראות, אנחנו נקפוץ אליהם, לא? אם נראה שיש מישהו בנוקו, הנה ראיתי מישהו שם. רצים פה. הנה, הנה, פה. אם יש לך סנייפ, למה לא? בכיף. אבל רק הדשוט, טוב, אחי. הרקתי. טוב, חכה שהוא ינסה להציל אותו, ואז תראה עליו את השני. תיזהר, כל הזמן תיזהר, אחי, שלא זה. שלא יראו אותך. תן לו, תן לו. הייתי נסענו, הרובוט יורה עליי. הרובוט שלהם מפריע, אחי. יאללה, הוא לקח אותו, הוא בורח איתו כדי להציע אותו, אחי. חייב לבוא אליו. לא, לא, לא. טוב. תן לו להציל אותו, אחי. מה? תן לו, אחי, אנחנו... סרט פארטי, אנחנו. הנה, הוא עוד רוסטין דה סטור, מה תדאג? הוא מת. אז איך הם ליקיל? הרובוט שלהם, לא רוסטין דה סטור. רגע, חכה שנייה, אל תזוז, אל תזוז, אני רוצה לעשות לך ספלאשים. מי? טוב. חכה, אל תזוז, אל תזוז, אל תזוז. לא, אתה אחי. אל תזוז, גדול. אני חמיד מעלי. כן. רק לא מבין איפה. מלמטה שלום. תשתמש בגרפלר גלוב, אחי. תשתמש בגרפלר גלוב עכשיו, אחי. צריך לרדת למטה. ג'י ג'י. טוב. ג'י ג'י, אחי. אז איך הם יצאו? אני הרגתי אחד, והשני נראה לי מת בזון. כאילו, היה כל כך חלש, מהסנייפ שנתת לו, אז הוא מת בזון ישר. אני רואה, הלך לישון אחי, וואלה, שני כתרים, שני משחקים. Very enough.